היי, אני מיכל מקיבוץ גבולות. חזרנו לקיבוץ לפני שבוע, אחרי שהיינו מפונים באילת. חזרנו רק בזכות זה שבונים לנו מקום ספר, במקום בית הספר הקבוע שלנו בקבוצה, שכרגע לא נפתח. קיימים פה מחיצות בשביל לאפשר כמה כיתות. הבת הגדולה שלי תלמד פה, משכבה י'. מאוד כיף לראות את זה, כיף לראות שזה קורה.